עובד אזור דף סמך. אנחנו מתחילים בשלוש שורות האחרונות של העמוד הקודם. היי חוויתא דחמרא, חווית יין, דהשתקיל לברזה. הברז ניטל. אתה עובד כוכבים, אידרי. אידרי רש"י אומר שהוא קפץ, לשון נושא, הוא נשא את עצמו לקפוץ ולסדר את הדבר. מה הוא עשה? אנח ידי אילויה, הניח את היד על הכילוח, כדי שלא יצא היין. אומר רב פופה, כל דלהדה ברזה חמרה, אסור. כל הכילוח שסמוך לנקב, אסור. מה אסור? אומר רש"י, אסור בשתייה ולא אסור בהנאה. למה לא אסור בהנאה? אומר רש"י, שרי אין כאן שכשוך שהנקב צר ואינו יכול לשכשך. ואידך, שאר היין, שרי. אומר רש"י, שרי, אף בשתייה. למה? כי כל מה שבצדדים, זה לא חיבור על היין הזה שהוא יעשר. והיא כדאמר, אומר רב פופה, עד הברזה חמרה אסיר. כל היין שמהנקב הוא למעלה, זאת אומרת שכביכול הנקב, שהוא עוצר את הנקב מלהישפך, אז הוא עוצר את כל היין שמעליו, הוא כולו נמשך אחר הנקב. אסור. ואידך מה שמהקו הזה ולמטה, שרי. אומר רב יאמר, הדין הזה שרב פופה כתנוי. חבית שנקבע בין מפיה, בין משוליה ובין מצידיה, לא משנה איפה היה הנקב, ונגע בו טבול יום. טבול יום זה אדם שהוא כבר טבל מטומאתו והוא ממתין לערב כדי להיות טהור. כרגע הוא טמא. טמאה, לפי דעת רחמים, כל החבית טמאה. רבי יהודה אומר, תלוי, מפיה ומשוליה טמאה, מצידיה טהור. אם הנקב היה למעלה או למטה בחבית, כל היין טמא. אם זה מהצדדים, היין טהור. למה? אם זה ניקב מפיה, מה אני אומר? היין העליון טמא. וכל היין שנמצא מתחתיו הוא בסיס לאותו היין הטמא, לכן הוא גם נטמא. וחיבור. ואם הוא נגע משוליה ממתחת, אז כל היין נמשך אחר הנקב הזה שלמטה. לכן כל היין חיבור והכל טמא. אבל אם הנקב מהצדדים, טהורה. אם כן, כל מה שרב פופה בא וחילק ואמר שכל הבהד הבר זה חמרי אסור, או לפי האידך לשנה, לפי האיקדה אמרי, רק מה שהיין, רק היין שמהנקב הוא למעלה אסור. כל זה אפשר לומר רק בדעת רבי יהודה, אבל בדעת חכמים שומעים שגם מצידיה הכל טמא. אז הכל חיבור. אז גם פה כל היין יהיה יין נסך. לכן אומר רש"י, אין הלכה כרב פופה, כיוון שהוא כמו יחיד, הוא כמו רב יהודה. אומר רב פופה, עובד כוכבים אדנה וישראל עקובה. יש יין בחבית, זה נקרא דנה, ורוצים להערות אותו ולשפוך אותו מהדנה אל הקובה. אז הגוי שופך מהדנה והישראל מחזיק את הקובה. חמרי אסיר. מה איתם? כי קעתי מכוח עובד כוכבים קעתי. היות והגוי שופך את זה, זה בא מכוחו, היין אסור. אבל להפך, ישראל הדנה, הישראל שופך, ועקום הקובה, הוא מחזיק את הכלי קיבול. חמרי שרי. ואם מצב את צידודה, אם הוא מטה את הקובה שיהיה כנגד הזרם שמקלח מן הדנה, אסור. למה אסור? אומר רש"י, משום דמקרקש לי לחמרה. ומדובר שהקובה מלאה, אז יש חשש שמה הוא נגע ביין שבקובה. לשני אחינו, אומר רש"י, אפילו אם הקובה לא מלאה, אפילו אם הקובה חסרה, אבל הוא מקרקש את זה בכוונה. אז אם כן, זה אסור בשתייה. ככה שמור, ואסור בשתייה. ברש"י כתוב שבענו מותר. אומר רב פופה, אי עובד כוכבים דדר זיקה, שהוא סוחב נודות, וכעזיל ישראל אחורי, הולך אחריו יהודי,
והוא רואה שהוא לא נוגע. מבואר כאן בראשונים שההליכה מאחורי זה לא שמירה הרמטית. אם הוא היה הולך ממש ממש בצידו ודבוק איתו ורואה שהוא לא נוגע, אז ודאי הכל היין היה מותר. כאן מדובר שהוא הולך אחוריו, אז הוא לא תמיד רואה. מליה, אם הנוד הזה מלא, היין מותר, שרי. זה לא מקרקש, היות וזה מלא עד למעלה, זה לא מקרקש, אז הגוי לא משכשך כאן. חסירי אסור, דילמה מקרקש. ואז הוא ניסח את היין. זה אם זה נוד סגור. אבל אם הוא היה לוקח קובה, קובה זה כלי פתוח, אם זה מליה, אסור, למה? שמהגוי נגע, היות וזה ממש מלא, הוא יכול בקלות לגוע. דילמה נגע. חסי רשרי זה לא נגע. מה תגיד, אולי הוא יקרקש ביין וישכשך? לא. כיוון שזה כלי פתוח, אם הוא ישכשך, ישפך מן היין, אז הוא לא משכשך. רבשי אמר, זיקה בן מליה, בן חסי רשרי, מיתמה, אין דרך ניסוך בכך. אין דרך ניסוך בזיקה, בנוד מלא וסגור, שלא נראה היין מתוכו. מעצרה זיירה, ענבים שנמצאים בגת, הם נמצאים בערימה שנקראת תפוח, ויש מעליהם קורות. וצריכים לדרוך על הקורות כדי לסחוט את הענבים. רב פאפי שרי, רב אשי ואיתם רב שימי בראשי אסר. והגמרא מפרשת, בכוחו, היינו, אם הגוי בעצמו דרך על הקורות, כולם מלפיגי דאסור. כי פליגה בכוח כוחו, מה הכוונה? שהגוי לא דורך על הקורות כדי לסחוט את הענבים, אלא יש כמו ציר כזה, שכשמסובבים את הציר, יורדת קורה שמכבידה על הענבים, והם סוחטים את הענבים. והגוי מסובב את הציר, זה נקרא בכוח כוחו. היא כדאמה, אז כפליגה, רק בכוח כוחו. הוא אומר, כיוון שזה כוח כוחו, כבר מותר. היא כדאמרה, בכוח כוחו כולם, אלו פליגה דשארי, כפליגה בכוחו ממש. והעובדה מספר את הגמרא, בכוח כוחו, ועשה רב יעקב בן הרפקוד. אומר תוספות, וכן פסק רבנו חננן, דמעשה רב. לכן, טוב הדבר שיסייע ישראל עם העובד כוכבים לגלגל, כשמשפיל הקורה על הגת של הנביא. אחרת, זה כוח כוחו של הגוי. ההוא חבית דאיפקה לאורקה. הייתה חבית מלאה יין שהתפוצצה לאורך. עוד דקה, שני החלקים היו נופלים וכל היין היה הולך לאיבוד. אידרה, קפץ מיד ההוא אקו, חבוקו, חיבק את החבית והחזיר את שני החצאים לתפוס את היין. שריה רפרום בר פופה. רפרום בר פופה, שריה ואיתמר אבון לברין רב ישוע, מה הוא התיר לזיבון אל אוהב דקריכון. הוא לא התיר את זה בשתייה, כיוון שסוף סוף זה מגע של גוי. הגוי נגע ביין, עדי שהוא מקרב את שתי החתיכות של החבית. אבל חשש של יין נסך ודאי שאין כאן. כי הרי הוא לא שכשך. אשי אומר, והיה ונוגע ביין על ידי חצי החבית. לא היה וכנוגע בקנה שהוא משכשך, ששם יש לחשוש לניסוך. פה אין מה לחשוש לניסוך. לכן זה אסור בשתייה ומותר בענה. ואנה מי לדפקה לאורכה, שעל ידי זה הוא נוגע ביין. אבל לפוטיה, אם זה נפגע לרוחב? אפילו בשתייה שר, אם הייתה עמק, כשהגוי מניח את היד על זה, מעשה לבינה כאובית, כמו איזה לבינה שמניחים על החבית, שלא טיפול. ההוא עובד כוכבים די אשתה כך דה וכוי במעצרת. מצאו אותו בין החביות של היין, בגת של היין. אומר אבשי, היא כתופח להתפיח. אם הגת של היין רטובה ברמה כזאת שזה תופח להתפיח, שאם אתה תיגע ביין תוכל עוד להרטיב משהו אחר, בה היא הדחה ובה היא ניגוב. אז רשי אומר, הדחה זה שטיפה, וניגוב אומר רשי, אפר ומים ואפר. כך מפורש לכמן בפרק הבא בדף ה-NA. ואי לא, אם זה לא היה כל כך רטוב, אלא רק תופח לא על מנת להתפיח, בהדחה ועל מסע גילי, למכות את היין שמא הגוי נגע בו.
אומרת המשנה, עובד כוכבים שנמצא עומד בצד הבור של יין, של היהודי. אם יש לו עליו, אם יש לו מלווה עליו, אסור. למה? כי הגוי הורה לעצמו יותר. כי אם הוא אומר לעצמו, אם הישראל ישאל אותי מה נגעת, אני אגיד לו, תן לי את היין בכובי. אין לו מלווה עליו, אז הוא פוחד לגוע ביין ומותר. נפל הבור, הגוי נפל הבור ועלה. הגמרא תגיד דווקא אם הוא נפל ועלה, מת. אז בנפילה שלו הוא לא פסל את היין. מדדו בקנה, הכניס קנה למדוד. התיז את הצירה בקנה, מהיין שם. או שהיה מטפיח על פי חבית מרותחת, היה שם קצף כזה, והוא הוציא את הקצף עם היד. בכל אלו היה מעשה ואמרו יימחר. זה לא מותר בשתייה כיוון שיש כאן מגע של גוי, אבל אין כאן חשש של שכשוך, וזה מותר במרבה הנוי, מותר במחירה. ורב שמעון מתיר. שיטת רב שמעון שהוא מתיר אפילו בשתייה, היות ולא הייתה פה כוונת ניסוך, הוא מתיר לגמרי. נטל את החבית וזרקה בחמתו לבור, זה היה מעשה והכשירו. יש כאן שלא גורסים בחמתו, אלא זרקה לבור. זה היה מעשה והכשירו, למה? כיוון שזריקת חפץ של הגוי ליין לא אוסרת את היין. אין כאן מגע. אומר שמואל והוא שיש לו מלווה על אותו יין, שהוא שיאבד לו את היין, ואמר לו, אם אני לא אשלם לך את המלווה, תיקח מהיין. אמר רבה שהיא מתניתין המדי כדקטני. דתנן, מתניתין המדי כדתנן, המשנה בעמוד הבא. המתאר יינו של עובד כוכבים. יהודי שבא לעשות יין של הגוי, בגת של הגוי, רוצה לעשות את זה בצורה של הכשר שתהיה כשרה. ונותנו ברשותו. הוא שם את זה ברשות הגוי. ועלה כותב לו, התקבלתי ממך מאות תמותה. אם הגוי כאילו לא משאבד את היין לטובת הכסף שחייבים לו, אולי הוא נותן לו אישור, כאילו התקבלתי ממך מאות, אז בעצם זה לא נחשב יין של הגוי, וזה יין מותר. אבל אם ירצה ישראל להוציאו, הגוי יגיד לו, אל תוציא ואין מניחו עד שייתן לו את מאותיו, זה נקרא שזה משועבד לגוי, זה היה מעשה בבית שען ואסרו. תעמה דהן מניחו, המניחו שרי, שמע מינה מלווה על אותו יין בהנה, דווקא אם הוא לא ייתן לו להוציא את היין, שמע מינה. נפל הבור ועלה. אומר רב פופה לא שענו אלא שעלה מת, אבל עלה חי אסור מהיתם, אומר רב פופה זה דם מעלי כיומי דם, מבחינתו אם הוא זכה לצאת יין, לצאת חי מתוך היין, אז הוא עושה את זה כמו יום עד לעבודה זרה שלו, כשהוא יצא הוא בוודאי שכשך לעבודה זרה. מדדו בקנה, כל אלו היה מעשה, ואמרו עם אחר, היינו מותר בענוי, ורבשי ממתיר גם בשתייה. אומר רבה לברבי, ינוחו לו לרבי שמעון ברכות על ראשו, כשהוא מתיר, מתיר אפילו בשתייה, וכשהוא אוסר, אוסר אפילו בענאה. אומר רב חי אברי לאבא בר נחמן, יאמר רב חיסדה, אומר רב, ואמר לו, אמר רב חיסדה, אומר זהירי. מה הם אמרו הלכה כרב שמעון? היא כדאמר, אמר רב חיסדה, אמר לי, אבא בר חנן, אחי אמר זהירי הלכה כרב שמעון. מסיימת הגמרא ואומרת, ואין הלכה כרב שמעון. נטל חבית וזרקה בחמתו לבור, זה היה מעשה והכשירו. אומר רב אשי, כלל. הכלל שרב אשי בא לומר, הוא בא להשוות את זה לדיני זב. כל שבזב תמה, באקום עושה יין נסך. כל שבזב טהור, באקום אינו עושה יין נסך. הוא בא להשוות מגע גוי למגע זב. כל פעולה שבמגע של הזב זה מטמא, אז זה גם מגע של הגוי עושה יין נסך. כל פעולה שבמגע של הזב לא מטמא, למשל זריקה, אז אצל הגוי לא עושה יין נסך. ואשי מדגיש, שרב אשי לא מתייחס ביחס להלכות הסט. זה לא הנושא כאן, אלא רק ביחס למגע. אית וירבונו לרב אשי, נטל את החבית וזרקה בחמתו לבור, זה היה מעשה בבית שען והכשירו. אז הוא מדייק, דווקא בחמתו אין. אבל אם הוא היה זורק את זה בנחת, שלא בחמתו, שאז יכול להיות שהוא חשב על ניסוך, אז לא נתיר. אומרת הגמרא, אתם דקוזיל מיני מיני. שם מדובר שהייתה החבית מתגלגלת. עוד גלגול, עוד גלגול. וברגע האחרון הוא לקח וזרק את זה בחמתו. כאן אני אומר, אם הוא לא זרק את זה בחמתו, יכול להיות שהוא נגע ביין. זה לא ממש זריקה. לכן אסור. אבל סתם גוי שזורק, אפילו שזה לא בחמתו, שאין בוודאי מגע ביין, היין מותר. עד כאן דף סמך.